אני באתי עכשיו מחופה. אנשים מתחננים שאני אעשה חופות ביום חמישי, אני דוחה אותם. זה היה פה באור יהודה, אמרתי לו, שמע, אני בא, טיק טיק, אני אעשה חופה ואני בורח. אני עושה את כל הפעולות שבעולם כדי להגיע לפה לשיעור. מבקשים האנשים קצת, טיפה טיפה של נתינה מעצמם. אני לא יודע למה הרדימות הזאת, זה משהו שהוא לא אמיתי. אני חושב שכל אחד פה צריך לעורר את עצמו ואת האחרים, זה מאוד מאוד חשוב. אחד הדברים הגדולים שנתן הקדוש ברוך הוא בעולם, היצירה הגדולה שיצר הקדוש ברוך הוא, בירכנו עכשיו בחופה, ברוך אתה השם, יוצר האדם. מהי היצירה הגדולה הזאת של יוצר האדם? למה אנחנו מברכים יוצר הפיל, יוצר הקוף, יוצר הג'ירפה? יוצר האדם, חזק וברוך. מה יש בזה? האדם, יש בו פלא שאין באף בעל חיים. שום בעל חיים לא תמצאו בו את הפלא שיש באדם. מהו? הפלא הזה, חיבור של שמיים וארץ. אתם יודעים שהשם ברא את השמיים, זה פלא גדול. שמיים, שמיים, אש ומים ביחד. אש ומים ביחד יכולים להיות? לא. אבל כשהקדוש ברוך הוא אומר להם להיות ביחד, אז הם ביחד, והם משמשים ביחד. שמיים זה אש ומים. כשהקדוש ברוך הוא לקח בעולם הזה הבורא יתברך גוף ונשמה שהם שתי הפכים מוחלטים, אין שום קשר ולא מקרי. מה שזה אוהב זו שונה, מה שזו אוהבת זה שונה. רבותיי, דעו לכם, הנשמה שונה את הגוף, שונה את העולם הזה, והגוף שונה את העולם הבא. גוף שונא מצוות, גוף שונא תורה, גוף שונא יראת שמיים. אני מדבר בטבע שלו, לא אחרי שאדם מתחזק בתורה ויראת שמיים ובנה את עצמו. אני מדבר מבחינת המציאות של הגוף, זה בהמה. ראיתם פעם בהמה שרוצה ללכת לבית הכנסת? ראיתם? ראיתם פעם בהמה שרוצה להניח תפילין? ראיתם פעם חמור שרוצה ליטול לולב? אני לא ראיתי. אין דבר כזה. בהמה זה בהמה. בהמה בא, מה? מה שיש בה זהו, זה מה היא רוצה? לאכול, לישון, זהו. זה מה מעניין, אתה לא יודע שום דבר. נשמה? מה לה ולאכילה? מה לה ולשתייה? מה לה ולקשר לעולם הזה? אין לה שום קשר, רבותיי, לכל הדברים הללו. אין לה שום קשר לכל הדברים הללו. מה רוצה הנשמה? תורה, מצוות, מעשים טובים, כל אלה רוחניות, זה מזונה של הנשמה. זה מה שמחיה אותה, זה מה שמהווה אותה, זה מה שנותן לה כוח לחיות. גוף, הוא לא צריך שום מצוות. תראו בהמה, צריכה מצוות בשביל לחיות? חיה יפה מאוד. גוף הוא בהמי לחלוטין, לחלוטין, בהמה לחלוטין. זה שאנחנו מדברים, זה המעלה שלנו מעל הבהמה, ויענה אדם לנפש חיה לרוח ממללה. כתוצאה ממה אתה מדבר? מהנשמה שבקרבך. הנשמה נתנה באדם את כוח הדיבור. אבל גוף, אין לו כוח דיבור. אין כוח דיבור בבעלי החיים. ודאי שלא תמצאו לעולם, רבותיי, בעל חיים מדבר. אין דבר כזה. גם תוכי מדבר, הוא לא מדבר, הוא מחכה את האדם. אין מציאות של דיבור אלא בבני האדם מלבד. ואפילו שחזל מספרים על תנאים שהיו יוצרים בן אדם בספר יצירה. יש ספר שנקרא ספר יצירה. אפשר ליצור, חכמים היו עושים עבדי עגלה טילטה. לא היה להם מה לאכול, עשו עגל משולש. מה זה עגל משולש? כאלה חושבים עגל משולש, משולש, עגל משולש, זה כמו משולש של הסעים מאחורה באוטו שיש תקלה. עגל משולש זה שלישי לבטן, זה עגל הכי משובח. עבדו עגלה טילטה, עושים עגל משולש, זאת אומרת, עגל נוצר, ויושבים ועושים סעודה, עושים אותו על האש. בספר יצירה, באמירה. ליצור משהו בהמיך, אז חכמים יכלו. עבדו, עשו אדם על ידי ספר יצירה. אמר, על נפרג, יצר את הגולם. הגולם דיבר? לעולם לא. אדם שייצור בן אדם דרך ספר יצירה, לעולם לא יכול להטיל בו כוח דיבור. הוא יצר את המציאות הבהמית שבו, אבל לא יותר מזה. הוא יכול לשמוע ציוויים, לעשות, אבל יותר מזה שום דבר לו, זה גולם. אין לו מחשבה, אין לו שכל, אין לו דעת, הוא כמו בהמה, אותו דבר. זה היה הגולם מפרג. בשביל זה מי שהיה משתבך איתו, חבל לו על הזמן. זה כמו, זה בן אדם של 180-200 קילו, שהוא אוכל, הוא אוכל בלי הפסקה, כמו פיל. זה לא בן אדם, זה בעל חיים. וכשהוא בא לתת לך בוקס, זה בוקס עם כל הכוח. זה לא, אין לו רחמים, אין לו מחשבה, מסכן, אין מסכן. זה בוקס, זה בוקס עם כל הכוח. הוא תפס לך, הוא מרים אותך, הוא מרים אותך כמו שק מלט. אפשר לתאר מה הוא היה עושה שם, הוא היה עושה שמות לגויים שם. הוא היה שובר להם את העצמות שלהם, הוא פחדים מפחד מוות. הוא יכול לקחת עגלה של סוס, להפוך אותה עם הרוכבים שלה למטה. הוא היה לו כוח לא, לא, לא נורמלי. אז שנבין, בהמיות זה בהמיות, אין מה לעשות. הנשמה
מגבילה את הגוף. שתדעו, הנשמה מגבילה את הגוף. זאת אומרת, אם האדם היה נוצר ללא נשמה, הוא היה נוצר הרבה יותר חזק והרבה יותר מטורף. שימו לב, הגויים הרבה יותר חזקים מהיהודים. מבחינת כוח, הם יותר חזקים איתנו. הם סוסים, הרבה יותר חזקים מהיהודים. למה? לא ניתנה בהם נשמה. יש בהם נפש בהמית בלבד. אמנם יש להם ברוח כוח מדבר, אז הם קצת יותר חלשים, אבל הכוח שלהם הרבה יותר חזק. הגמרא אומרת מסכת עבודה זרה. יש איסור בחז"ל לשתות משקים גילויים. יש הרבה אנשים מתבלבלים בהלכה. יש הבדל בין גילוי למשקים שעבר עליהם לילה. זה שתי דברים שונים. משקים של גילוי זה משום נחש. נחש, החיים אמרו, יין גלוי, חלב גלוי. המשקים הללו, תדע לך שעבר עליהם לילה, זה סכנה. אם הם פתוחים, נחש בא, שאתה מהיין הזה בלילה, הנחש הוא כפוי טובה, הוא שותה מהיין, ואחרי זה הוא מקיא את הארץ שלו בתוך היין. מי ששתה מהיין הזה יכול למות. החיים אמרו, אסור לשתות יין שעבר עליו לילה. אלא אם כן זה יין, בתוך יין מגיטוש, או בתוך 40 יום, שאז הוא תוסס, עכשיו הנחש שומע את הרע של התסיסה, הוא בורח. כמה דברים שהגמרא ציינה שבהם אין משום גילוי, סוג יינות, חומץ אין בו משום גילוי, אבל יין, יש בו משום גילוי. סכנת נפשות, הגמרא אומרת שאם אדם שותה מהיין, נחש שקיא בו את הארס, הוא יכול למות. והגמרא אומרת שגם אם אדם ראה שמישהו אחר שתה מהיין ולא קרה לו כלום, אל תשתה. הנה, הוא שותה לא קרה לו כלום. אומרת הגמרא, יש שלושה סוגי נחשים, בחור, בינוני וזקן. של בחור, יין של בחור שהוא צעיר, מרוב שהוא חזק, הוא שוקע. יין של בינוני עומד באמצע, יין של זקן, צף. אז זאת אומרת שאם אחד שתה ומת, זה היה יין ששתה בינו נחש, שהוא זקן. אומרת הגמרא, מעשה ושתו עשרה, לא קרה להם כלום, ועשרה מת. למה? זה היה ליין של נחש צעיר, והששרת שלו שקע, והוא שתה אותו בסוף. לכן אין תירוצים. אז משקה שעבר עליו לילה, היום בימינו זה לא מצוי, לא מצויים נחשים בינינו, מי שגר על קומות. אבל מי שגר, תדע על הלכה, מי שגר במקום של שטח, במושבים, בתי קרקע, היה לך בלילה משקה גלוי, מים, יין, חלב, שמן, פתוח, אל תיגע בו, זרוק אותו, אין מה להתעסק עם זה, סכנת נפשות. יש משהו אחר שאנשים מתבלבלים, זה משקים שעבר עליהם לילה, משקים שלנו בכלי מתחות, זה כבר אסור משום רוח רעה ששורה עליהם, זה סכנת נפשות. שום כלוף, ביצה כלופה, שום כלוף, ביצה כלופה, הדברים הללו, בצל כלוף שעבר עליהם לילה, שם זה כבר לא אסור משום גילוי. זה לא אסור משום נחש, שם זה אסור משום רוח רע. גמרא בנידה אומרת שזה משום רוח רע. רוח רע, עבר על זה לילה, זה לא משנה אם זה היה סגור אפילו בתוך שקית. זה היה בתוך המקרה, זה היה בארון. זה היה ב-800 קופסאות, זה לא קשור, זה נאסר. כן? צריכים לשים לב שהדברים הללו הם אסורים משום גילוי. ולכן, אומרת הגמרא, והנמילה, דלה שיער בו יקרן או קליפתן. אבל שיער בו יקר בקליפתן, לטלנבה. מה זה אומר? אם השארתי בבצל את הקליפה, וחתכתי אותו לחצי, מותר להשתמש בו מחר. אין קליפה, אבל נשאר הזנב, דהיינו איפה השורשים, גם זה מותר. זה לא הנסר הבצל הזה. וכן אותו דבר בשום. שום זה קצת נדיר להגיד, אבל אם נשאר מאחורה הצ'ופצ'יק, גם כן עוד איך שהוא. אבל ביצה כלופה. יש כאלה אנשים, אני לא מבין למה עושים את זה, מקלפים את הביצים, שמים בחמין, משאירים ביצה כלופה בתוך החמין. מי יתיר לך לעשות דבר כזה? זה לא טוב. זה ממש לא בסדר לעשות דבר כזה. לא יעשה לכם מקומנו, עושים את הביצה עם הקליפה בתוך החמין. אתה רוצה שזה יהיה סטרילי, תשאיר אותה לפני זה במים. ביצה לשטוף מבחינת בריאותית לא טוב לשטוף. תחת ברז זה לא טוב. להשרות במים, כן. אוקיי, נחזור לעניין שלנו. רבותיי, צריכים לדעת. צריכים לדעת. אדם נברא עם נשמה גדולה ועצומה. שהגודל שלה הוא הרבה יותר ממלאכי השרת. הנשמה חצובה מתחת כיסא הכבוד. שורש נשמתם של ישראל למעלה מהמלאכים. אנחנו מבינים, רבותיי, מה זה גודל של אדם יהודי. זה שתי ניגודים של גוף ונשמה הנלחמים ביניהם. אני חוזר למה שאמרתי, אני שכחתי למה דיברתי על נחש. אז הגמרא שואלת, איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות שאנחנו נזהרים מגילוי, יין מגולם נזהרים, והגויים לא נזהרים מגילוי, שותים ולא מתים. אתם יודעים מה הגמרא אומרת? אומרת הגמרא, גוי יש לו גוף של סוס. שמעתם? אומרת הגמרא, אקום, אקום זה עקומים, עובדי כוכבים ומזלות.
הוא עקום. אומרת הגמרא, עקום, כיוון דאח לשקצים ורומסים, חביל גופי הוא. שומעים? הם אוכלים שרימפסים, הם אוכלים סרטנים, הם אוכלים חיצור, הם אוכלים כל מה שזזים, לא זזים, מזיזים ואוכלים, זה עקום. בגלל זה אומרת, אמר הגוף שלהם, חביל. רש"י אומר, יש בו חום גדול, ויש בו כוח לדחות רעל אפילו של נחש. זאת אומרת, הם בנויים אחרת מאיתנו. כל המערכת שלהם אחרת, תדע, גוי ויהודי, זה לא אותו דבר. ואני תמיד אומר לאנשים, תדע לך, יש שאלה אחת, אנשים שואלים שאלות על התורה. אח שלי, יש שאלה אחת, שאם הבן שלך ישאל אותך, אתה בתור חילוני, או מישהו ישאל אותך, לא יתן לך תשובה על זה לעולם. מה? תגיד, אתה מוכן שהבן שלך, הבן שלך יתחתן עם גויה? חס ושלום. והבן שלך עם גוי? חס ושלום. והבן שלך יבוא וישאל אותך, אבא, למה? אני אוהב אותה. תן לו תשובה אחת, הגיונית, חילונית, למה אי אפשר להתחתן עם גויה? היא גויה. מה זה גויה? אבא, מה זה גויה? מה אתה גזען? מה זה גויה? יש לה אף, פה, עיניים, רגליים, ידיים, כל מה... רגיל. היא נראית כמו אמא. מה ההבדל? למה לא גוי? הוא נראה כמוך ויותר יפה ממך גם. תראה איזה שוודי, תראה איזה חתיך אבא. תראה, אתה בטיח והוא חתיך. מה אתה רוצה? מה יותר טוב? יש לך תשובה אחת לתת לבן שלך או לבת שלך? מה תגיד לו? מה אפשר להגיד? תגידו לי אתם. אם אין לך את התשובה המקראית, תשובת התורה, אתה מת, אין לך מה לעשות. התורה אמרה ולא תתחתן בם. גוי זה בהמה. הגמרא אומרת, מספר לכם את זה בקיצור, הגמרא מספרת על אחד החכמים, שראה יהודי שהיה עם גוי, חטא איתה. לקח אותו לבית ה... למה לקח אותו לבית הדין ושבר לו את העצמות. זה הלך, אמר להם שכך עשה לו הרע בגלל שהיה זה. קרא לו המלך ואמר לו, מה זה אתה הרבצת לו? אמר לו, ראיתי אותו שהיה עם חמור. חמור? למה לא הרגת אותו? עם חמור הוא היה? אז שהוא יצא החוצה, אמר לו, למה אמרת ככה? אמר לו, כתוב, שסע חמורים בספרה. אמר, עכשיו אני אלך להגיד להם את זה, את מה שאמרת. נתן בו עיניים, שלחת לו לעולם הבא. אבל שתבינו, ככה הם התייחסו, חמור. בלעם חי עם חמור, זה אותו סוג. זה לא כלאיים. זה חמור עם אתון, זה אותו דבר. זה ביחד, זה הבעל שלה, אשתו, הכל בסדר. הוא היה הראשון ממצעד הגאווה, שתדעו. מי שפתח את מצעד הגאווה זה היה בלעם. מי שישאל אותך פעם, מי בעל הבית במצעד הגאווה, תדעו לכם זה בלעם. זה לא אני אומר, זה חז"ל. הוא הראשון שפרץ את הגדרות בעולם של בעלי חיים מבני אדם, ופרץ את הגדרות של חטא. של אומות העולם לחתון נשים עם גברים. רבותיי, לפני זה כולם היו צנועות, גם גויות צנועות, לא היה דבר כזה עריות. גויים לא היו חותים עריות. מה אומרת? נתן הקדוש ברוך הוא לאומות העולם נביא, כדי שלא יבואו בטרוניה לשם יתברך ויגידו לו, למה לא חזרנו בתשובה? זה בטח, לעם ישראל נתת נביא, למה לא נתת לנו נתת נביא? קחו נביא! הביא להם נביא, לא די שלא תיקן אותם, אלא מה עשה? עמד ופרץ אותם בעריות. אמר לו, לך יעצך אשר יעשה העם הזה לעמך בחרית הימים. אמר לו, לך תחתי את עם ישראל בזנות, אלוהים שלנו שונא זימה. תחתי אותם, והכל בסדר. הלך ואמר לו, תשלח את בנות מואב לחתו עם בני ישראל. וזה מה שקרה. זאת אומרת, רבותיי, ניתנה בנו נשמה גדולה מן העליונים. ואם מטרת העולם הזה, באת לפה לא בשביל הגוף, אלא בשביל הנשמה. אם היית בא בשביל הגוף, למה אתה מת? למה אתה מת? כי הגוף בא לפה, המשמה בא למסלול לעשות עם הגוף, כדי להשלים את המסלול ולהגיע למקורה העליון. לתיקון של האמיתי, והגוף חוזר לאדמה, והנשמה תשוב אל האלוקים אשר נתנה. רבותיי, אני עוזב את מה שדיברתי לרגע, אני פונה למשהו אחר. בלעם הרשע. למה המילה הזאת, בלעם הרשע, תמיד נדבקת אליו הרשע? בלעם. בלעם הרשע. יש שם נדבק. להבדיל, משה רבנו. אור החיים, הקדוש. בעל שם טוב, הקדוש. כן? השלה, הקדוש. יש אנשים, יש להם שם, נדבק. אין מה לעשות. להבדיל. זה בלעם הרשע. המן הרשע. זה אנשים שבעצם הם רשעים. מה מקבל כזה תואר? איש שזכה להיות נביא לגויים. השם בחר בו שיהיה נביא לגויים. איך נפל המשוגע הזה? מה קרה לו? מה קרה לטיפש הזה שאיבד את עולמו, עולם הזה ועולם הבא? אין לו חלק לעולם הבא. משנה, מסכת סנהדרין, פרק חלק, פרק 11. מה כתוב במשנה? כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, שנאמר וכולי, ואלו שאין להם חלק,
ארבעה מלכים ושלושה אידיוטות, שלושה מלכים וארבעה אידיוטות, אלה חלק עולם הבא. מי זה ארבעה אידיוטות? אחיתופל, בלעם, תזכרו, א', ב', ג', ד', א', זה אחיתופל, ב', בלעם, ג', גחזי, ד', דואג. בלעם? אין לו חלק עולם הבא. זה פסק הלכה במשנה. אם פסקו ככה למטה, גם במשמיים ירצו לשים אותו בעולם הבא, אפשר. ובגיהנות. פה למטה מחליטים, מה יהיה למעלה. אין לו חלק עולם הבא. למה? כל כך למה? רבותיי, בואו נחשוב על זה. השם נתן לך זרק לך כפפה כל כך גדולה, שיכולת לקחת אותה, להרים אותה כמו גדול, ולהשתמש בה הכי יפה בעולם, ולעשות אותה הכי טוב שיכול להיות, ולהיות אחלה נביא, ולהחזיר את הגויים בתשובה, כי זה מה שהגויים רצו. ומה עשית עם מה שזרקו לך? לא די שלא הלכת ובאמת עשית את מה שאתה צריך? מילא לא היית עושה כלום. ניחה, גם זה נורא והיום, גם זה פשיעה. אבל עשית את ההפך? לקחת את הגוי במקום להחזיר אותו בתשובה והפכת אותו להכי גרוע שיכול להיות? פרצת אותו בעריות שהשם שונא את זה הכי הרבה? אתם יודעים מה זה מזכיר לי? אתם יודעים מה זה מזכיר לי? זה מזכיר לי את מה שאומר החפץ חיים. החפץ חיים אומר על הפסוק, מי יעלה בהר השם ומי יקום במקום קודשו? נקי חפיים ובר לבב אשר לא נשא לשווא נפשי, ולא נשבע על המרמה. מה זה לא נשא לשווא נפשי? שואל אור חיים, שואל חפץ חיים. לא נשא לשווא נפשי. מישהו הבין את הפירוש המילולי, שווא נפשי? מה זה? מה זה נפשי? נפשו של מי? אומר חפץ חיים, משל למה הדבר דומה? אומר החפץ חיים, היה אדם אחד, בא לחבר שלו, שתי חברים בלב ונפש, ראובן ושמעון. ראובן בא אצל שמעון, שמעון אחי, כפרה עליך. אני יודע שאני לא הייתי בא אליך סתם, אבל אתה יודע, אני כל כך זקוק לעזרה שלך, אתה חייב לעזור לי. כן אחי, אני בשבילך, מה זה, אנחנו, אתה זה אני, אני זה אתה, ועבדה לרעך כמוך ממש. אתה זה אני. אני שמח ממש שאתה מרוויח ומצליח יותר משלי. טוב? אני צריך הלוואה 100,000 דולר. וואו. אני מוכן להתחן לתת לך בשמחה, אבל נגיד לך את האמת, אני עכשיו, מה זה לחוץ? אני מחתן את הבת שלי, מה אני אעשה? אני צריך את הכסף. לא, לא משנה. מה פתאום? הוא אומר לו, אין לא משנה, אני אעזור לך, אל תדאג. אני כבר אסתדר, עזור. בוא קח את ה-100,000 דולר, אני אסתדר, עזור, בוא בוא. אני אסתדר. מה, באמת, אחי, לא, לא נעים, כך נעים. איך אומרים, נעים, מת בעיר רק לפני 40 שנה, כך. נתן לו את הכסף, כתבו שאת הרחוב, שהוא מחזיר לו את זה בדיוק עוד שנה. עכשיו, תאריך ת' תמוז, שנה הבאה ת' תמוז, אתה מביא לי את הכסף. חתם, הכל בסדר. הלך לחיים טובים ושלום, ראובן שנתן לשימון את הכסף, להתארגן על עצמו. היה לו 100,000 דולר ואין לו. עכשיו הוא צריך להתחיל את הכל מההתחלה, הולך לוקח מזה 10, מזה 5, מזה 7, מהבנק פה, משם, מתארגן על עצמו. עד שהצליח להשיג את הסכום הנדרש, ווואלה, הוא מבסוט, הסתדרתי, ברוך השם, כך שעזרתי לחבר שלי. עוברת לשנה תמימה. וואלה, שמעון יצא, מה זה גבר? שמעון מגיע לראובן, בתאריך ת' תמוז כמו שעון דוקסה. אח שלי! הנה! הנה הכסף! הכסף נתון לך, והעם לעשות בו כתוב בעיניך. אה? תודה רבה, שם ישמור אותך. אבל, פתאום, התהפך הגלגל. איך שהוא מסתכל בחבילה? רשע, ימח שמך. אתה חבר אתה, תחנק. הלוואי שלא יראו אותך יותר לעולם. איך אתה קורא לעצמך חבר, פרא אדם שכמוך? איך רעזת להתנהג בצורה הזאת? תגיד לי, אין לך בושה בפנים שלך? אני חבר שלך, כל החיים הייתי איתך, נתתי לך את האדם שלי. למה עשית לי את זה? אתה נדפקת? הנה הכסף. 100,000, אחד על אחד, אין פה חצר אחד. כן, 100,000, אבל למה? למה מה? אתה יודע, אתה יותר מעצבן אותי בהתממות שלך, אתם יש כאלה מעצבנים אותך ש... מה עשיתי? מה לך, תת לו איזה כף, להראות לו בדיוק מה הוא עשה. מה עשיתי? מה עשית? אתה לא רואה מה עשית? סתכל! מה יש לי סתכל? 100,000 דולר. אלא, יש לך מזל שאני אוהב אותך, תמיד הייתי שובר לך את כל העצמות. מה עשיתי? אתה לא יודע מה עשית? אומר, אתה יודע מה החזרת לי? תגיד לי, אתה מטומטם? החזרת לי את אותו 100,000 דולר שאני נתתי לך. אני רואה את אותם גומיות, אני מכיר את השטרות האלה. מה זה? לא השתמשת בכסף?
מה זה היה אצלי בארון בבית? רגע, אתה מפגר? אני הייתי צריך 100 אלף דולר, הרי כמו אוויר לנשימה, הלכתי, שברתי את העצמות שלי כדי להשיג כסף, ובזמן שאצלך זה מונח בארון? אתה אכזר? אתה רשע? זה שהחזרת לי את זה עכשיו, אתה פרע אדם! למה עשית את זה? שמעתם? זה אומר החפץ חיים, זה אשר לא נעשה לשם נפשי. מה פירוש? אומר השם נתן לאדם נשמה, אומר לו, יא חביבי, אשר לא נעשה לשם נפשי ולא נשבע למרמה. מה זה לא נשבע למרמה? כל אדם שבא לעולם הזה, רבותיי, כל אחד ואחד ואיתנו לפני שנולד, כי לך תכרע כל ברך, תשבע כל לשון. לפני שנולדת, קרא לך אבא שלנו, הטוב והמתי, באבא, אוהב ואהוב. בוא אליי, אבני, בוא, כפר עליך, תפס אותך פה, תשבע לי, שאתה תהיה בעולם הזה, שלא תהיה ממרץ, נעל אבוק. לא מצד הגאווה ולא מצד המדרובים. תהיה בן אדם, תהיה ירא שמיים. אתה מבטיח לי? נשבע לך ריבונו של עולם, נשבע לך שאני אהיה ירא שמיים. הוא נשבע. אשר לא נשא לשווא נפשי ולא נשבע למרמה. פה זה כתוב, שם כתוב, כי לך תכרע כל ברך, מה זה תכרע כל ברך? בסוף גם לפיד וגם לי והרמן השתחוו לקדוש ברוך הוא בקבר. ירצה לא ירצה, הוא ייפול. שימו אותו, שימו עליו חול. לא יודע אם החול יהיה מבסוט, זה עוד שאלה. אבל יהיה עליו חול. את כולם מכסים בסוף. כי לך תכרע כל ברך זה יום המוות. תשמע כל השון זה יום הלידה. שבלידה אתה נשבע לקדוש ברוך הוא משביעים אותו, תהיה צדיק ואל תהיה רשע. ליברמן נשבע, אני אהיה צדיק. לפיד נשבע, אני אהיה צדיק. בנט נשבע, אני אהיה צדיק. והוא נהיה צדיקט. יצא לנו דיקט, יצא לנו עם קרחת ועם גזר על הראש. אתם מבינים מה יצא לנו? חורבן. זה מה שיצא. אבל מה קורה איתנו? שאלה. שכל אחד ישאל את עצמו. השם נתן לך נשמה גדולה. אומר החפץ חיים, מה ראית בסיפור הזה? הוא לקח את הכסף, הוא החזיר אותו. תכלס, הוא החזיר את הכסף? כן, הוא החזיר את $100,000. מה רע, מה הוא עשה? הרע הוא שהוא החזיר את אותו כסף, הוא לא השתמש בו. אומר החפץ חיים, לא יצויר, זה רק תיאורטי, אין דבר כזה. כי אין דבר כזה שאדם יחיה בעולם הזה ולא יעשה לו מצוות ולא עבירות. יש דבר כזה? אם אתה לא עושה מצוות, אתה אומר, אתה עושה עבירה. כי יש לך ביטול מצוות עשה וכו'. אדם כל החיים שלו רק ישן. כל הזמן ישן. הוא עושה עבירה? בטח, הוא מבטל מצוות עשה. הוא מבטל שבת, הוא מבטל תפילין, הוא מבטל שיבה בסוכה, הוא מבטל חילת מצה בפסח, הוא מבטל מצוות עשה. אומר לך בצחיים, לא יצויה שהיהודי יורד לעולם הזה עם הנשמה שלו, ולא עושה עבירות, רק לא עושה כלום, יושב לא זז. תיאורטית, בואו נאמר שהוא לא עשה לו עבירות ולא מצוות. אומר לך בצחיים, אפילו על זה השם היה כועס עליו. בואי נה, שלחתי אותך את כל הדרך הזאת עד למטה, והחזרת לי את החבילה אותו דבר כמו שהורדתי אותך. תגיד לי, מה עשית? אתה מפגר? מה ירדת עד למטה? על מה טרחתי עליך שהורדתי אותך לעולם הזה? בשביל מה? החזרת לי את עצמך אותו דבר? אומר לך בצחיים, זה אם היינו חוזרים לפחות כמו שהלכנו. או, זה היה טוב. תאר לך שאתה יורד, ואתה לא רק שאתה חוזר כמו שהלכת, חוזר שבור. דיסקוטקים, מסיבות טבע. אתה מסתכל עליו, אתה מברך עליו ברכת האילנות. זה בן אדם בא מהטבע, אתה רואה איש המערות, אתה רואה. בא הקדוש ברוך הוא, מגיע אליו ואומר, ברוך משנה הבריות. מי אתה? אתה? משה? זה אתה שנשבעת לי שתהיה צדיק? תגיד לי, אתה לא מתבייש? איך עשית דבר כזה? הרמב"ן כותב בספרו שער הגבול, הרמב"ן, גדולי הראשונים, כותב הרמב"ן שהגיהנום הכי גדול של האדם זה הבושה שלו מפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שיראה אותו עם העבירות שלו שהוא הגיע למעלה. אין גיהנום יותר גדול מזה, אומר הרמב"ן. אתה תתבייש, רבותיי, הבושה שיש בעולם הזה זה אפילו לא בדיחה ליד הבושה שאדם עומד להתבייש ממלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. כשהוא יגיע לשם הוא יראה שזה זה שהטיב לו וזה שנתן לו, זה שיחיה אותו, זה שנתן לו בנים, הוא רואה הכל טוב. הוא רואה שהשם רק טוב. וואו, שאדם יראה את אור השכינה, תראו חילונים, חרדים, דתיים, גויים, אינדיאנים, כשהם מספרים על מוות קליני, הם מספרים על אור כזה טוב שעוטף אותם, אפילו לפיד אמר איזה אור טוב. עכשיו הוא לא כל כך באור טוב, מסכן, זה שריד. הוא, כן, לא יודע באיזה תנור, איזה מספר, אבל צרה צרורה, צרה צרורה. מה השם נתן לך ומה עשית עם זה?
רבותיי, אני אומר, ריבונו של עולם, עד היום יכלו להזכיר את שמו של בלעם. בלעם הצדיק, זכר צדיק וקדוש לברכה. והיום אומרים בלעם הרשע. פעם היו אומרים, תהיה נשמתו אולי צרורה בצרור החיים. היו אומרים, תהיה נשמתו צרורה בצרור מפתחות. מה אומרים היום, תגיד לי? מה נשאר מהטיפש הזה? טיפש, ואחרי מה רדפת? אחרי כסף? אם ייתן לי בלק מלא בתוך כסף וזהב? מה ביקשת, לעלות במות בעל שיראו אותך בעיתון? בטלוויזיה? זה הדמיונות של הדורות הללו, כל הדורות ככה, זה הדמיונות של בני האדם. אני אהיה למעלה, זה היה הדמיון של ירובעם בן נבט, זה היה הדמיון של אחאב, של כולם שחשבו, אני חייב שיראו שאני מלך. מה מלך? טיפש, אתה מאבד את העולם הבא שלך, מה תעשה פה? 70, 80 שבסוף תמות כמו כלב, מה יישאר ממך שמה? שמה במקום האמיתי של הכבוד האמיתי, לא הכבוד המדונה של העולם הזה, שמה תתבזה לנצח. מה עשית פה? נתנו לך נשמה כל כך גדולה, מה עשית איתה? מה עשית עם אותה נשמה גדולה שקיבלת? אני רוצה לומר לכם שכל פעם שאני מגיע לפרשה הזאת, זה המחשבה הזאת שהכי מזעזעת אותי, הכי מפחידה אותי בעולם. שלא נבוש ולא נקלם ולא נקשל, אתה יודע איפה? לעולם ועד, עולם שנקרא עולם ועד. שמה צריך לדאוג לא להתבייש, כי שמה הבושה היא לעולם ועד. אתם יודעים מה זה בושה של עולם ועד? יש לכם מושג מה זה בושה של העולם ועד? כי אין שכחה לפני כיסא כבודך. איזה בושה. אדם חילל את השבת, מרד במלכו של עולם. איזה בושה תשיג אותו. אדם שהלך ועשה כל מיני עוונות כאלה ואחרים. איזה בושה תשיג אותו ליום הדין. אדם שהיה כל החיים שלו בעבירה ועשה תשובה. באיזה תרועות יקבלו אותו? רבותיי, מישהו יכול לתאר מי, איך קיבלו בשמיים את הרב אורי זוהר? מה, מישהו יראה לו שם איזה אחד מהסרטים שלו חלילה? הרי מהסרטים שלו עשו מטעמים לקדוש ברוך הוא. האיש הזה עשה תשובה עם כל הנשמה שלו. הוא לא חיסר בה אפילו מהומה. את כל הכסף, כמו שאמרתי לכם, הוא זרק, איבד את הכל, חי כמו עני לכאורה, והיה השיר הכי גדול בעולם. כמה תשובה הוא עשה. לא משנה, רבותיי, חזרת בתשובה, זהו זה, הכל מאחוריך, אבל תשובה אמיתית. קדוש ברוך הוא לא בא בטרוני אמרי אותה. בלעם היה חוזר בתשובה שמה מקבל אותו. קדוש ברוך הוא מקבל מעלה תשובה. כמה הוא טוב. אתה מרדת במלכו של העולם. אדם שמורד במלך, אין דבר כזה, אדוני המלך, סליחה. סליחה, נוריד לך את הראש, נראה אחר כך מה יהיה. אולי נסלח לך. אין משחקים עם מלך. מלך, עשית טעות, תמת. מורד במלכות חייב מיתה. והקדוש ברוך הוא מעריך אף, אומר לך שם השם אל רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד ואמת, נושא חסד לאלפים, נושא עוון ופשע. הוא נושא את העוון. אתם יודעים מה זה נושא עוון? כל פעם שאני שומע, נזכר במילה הזאת, אני מצטמרר, מצטמרר. כמה טוב השם, כמה הוא סובל העלבון, מלך עלוב, מלאכי השרת קוראים לו מלך עלוב. מה? מה זאת אומרת? כשאדם חוטא, הרמק, רבי מנושה קורדוביק, הוא כותב בספר ראש תמיד אומר דבורה, נושא עוון, שבשעה שחוטא האדם, נוצר מלאך חבלה. רבותי, אתם יודעים, אנחנו כאלה קטנים, ויוצרים מלאכי חבלה, זה לא עכבר ראש. אתה רואה עכבר ראש, אתה אומר, ריבון, ראית איזה גודל? זה בדיחה. זה לא תנין, זה לא אליגטו, זה לא ממוטה, זה לא דינוזאור, לא. אח שלי זה מלאך חבלה, שהגודל שלו זה מסוף העולם ועד סופו, זה אומר, לא הכדור הארץ, זה כל הגלקסיות. זאת אומרת, אם אתה רואה אחד כזה, אתה במקום מת, מיליון פעם, כמו שאומר האגרה. תחשבו על זה. בא המלאך הזה לקדוש ברוך הוא ואומר לו, ריבונו של עולם, שלום. שלום, מי אתה? אני נבראתי זה אתה, בסימן טוב שד בא לנו. ברוך הבא, ים זרוב. מי אתה? זה ברא אותי פנוני, עכשיו עשה עבירה. טוב, מה אתה רוצה? תפרנס אותי, אני רוצה לאכול. רוצה לאכול. תאכל אותו. אומר הרמק, אני צריך להגיד לו, הקדוש ברוך הוא, שמע חביב, הוא יצר אותך? מה אני קשור? הוא בגד בי, תבינים, אתה חוטא, ואתה שולח אתו לקדוש ברוך הוא שיפרנס אותו. אומר הרמק, יכל הקדוש ברוך הוא להגיד לו, לך, תבקש אוכל מי שעשה אותך. הוא אומר, אם היה יורד אליך, הוא היה מכניס אותך בחור של השן שלו. פה. במקום הוא יורד, משחית את הבן אדם, קורא אותו. במקום. מה עושה קשבחו? היה צריך לומר לו, שימו לב, אני אומר לכם את הלשון הברורה שלו. היה צריך לומר לו, הבורא אומר הרמק, לך שאינני זן משחיתים. שמעתם את הלשון? לך מפה. אני לא משחיתים. תגיד לי, מה זה פה? תנו לחיות לחיות. יאללה, מותק, יאללה. לך, לך למפלגה שם, יש רעם, טל, לא יודע איך קוראים להם, אולי ידאגו לך, אז יתנו לחיות לחיות, יעזרו לך. ישומו לך כלוב ברחוב כמו לחתולים, יתנו לך גם. מה אתה רוצה ממני? לך מפה.
מה עושה הקדוש ברוך הוא? בוא, זה הבן שלי. מה הוא עושה? מה הוא עושה? מה, אני אתן לך לפגוע בו? נותן לו פרנסה. לא עובר דקה, מגיע עוד אחד. כן, מוחמד, מה איתך? שאו אותי פלוני. עוד פעם, גם אתה? כן, סימן טובות שהתבלנו. נהיה שם הקואליציה, שרעם, כל אלה, כל הערבים שם ביחד. תנו לו פרנסה. רבותיי, במשך החיים אדם מייצר מיליונים. מי שלא שומר על עצמו, מיליונים של כאלה מייצר. ברור העולם אומר להם לרדת, לך. לא אחד מהם, רק עם הזנב שלו ככה, בטעות, ייתן לך קטנה. אנחנו לא מסוגלים להבין אפילו מה זה משחיתים. לא כדאי לנו גם להבין. אין לנו מושג, רבותיי, מה זה מלאכי חבלה. אין לנו מושג מה זה שדים. שדים זה בדיחה ליד מלאכי חבלה. בסדר? והגמרא במסכת ברכות אומרת, שאם היה ניתן הרשות לעין לראות, שמשהו רחמן, לא נתן לעיניים שלנו, בהמה יכולה לראות מזיקים. כלבים יכולים לראות מזיקים, חתונים יכולים לראות מזיקים. רואים מזיקים. כמו שראינו פרשת שבוע, שהתונו של בלעם רבצה תחת בלעם. למה? ראתה את המלאך השם, חרבו שלופה בידו. למה בלעם לא ראה? אומר רש"י, לא ניתנה רשות לעין של האדם לראות משחיתים. אין רשות. למה אם היה אדם רואה, אומרת הגמרא במסכת ברכות, היה מת במקום. מרוב פחד. הגמרא אומרת, יפול מצדך אלף, ורבבה ממינך, אליך לא ייגש. אבל ממינך תמיד, בשלומת רשם תראה. יש מסביב לכל אחד מאיתנו מיליונים, ואם זה תלמיד חכם, מיליארדים. הגמרא אומרת, וקי מעלן ככיסלה לאוגיה. הם מסובבים את התלמידי חכמים כמו כיסלה לאוגיה, זה ערוגה שמקיפה את העץ. ככה. אומרת הגמרא, מיני הוא בלו מנו דרבנן. מחופיו מנו בלו דרבנן. מה זה? אומרת הגמרא, מזה שהם נדבקים, אתה רואה לפעמים תלמידי חכמים, הוא לא עובד בבניין, לא עובד בברזל, לא עובד ב... הבגדים שלו שחוקים. ממה זה? אומרת אמרה, מזה שהשדים אוהבים אותם ביותר, נשחקים, הם נדבקים בהם. נדבקים, רוצים למצוץ מהם קצת תורה, חותכים להם את המכנסיים. אם היינו יכולים לראות אותם, שדים. שד, רבותיי, זה לא מלאך חבלה. שלא תבלבלו. שד זה יצירה, חצי אדם, חצי מלאך. הוא נתקע באמצע הדרך. יום שישי לא הספיק השם לברוא להם גוף, נתקעו באמצע. הגמרא במסכת חגיגה מביאה כמה דברים שאדם דומה, ששד דומה לאדם, שומד דומה למלאך. דומה לאדם, הוא אוכל כאדם, שותה כאדם, מוציא כמו אדם, הולך לשירותים, פרים ורבים כבני אדם, מתים כבני אדם, אבל טסים כמלאכי השרת, יודעים מה נעשה בעולם, יכולים לשנות את פרצופם לכמה, לאיזה צורה שהם רוצים, יכולים לשגע בן אדם, יכולים להזיק, יש להם כוח אימים. שד זה שד, מלאך חבלה, זה משהו אחר לגמרי. מלאך חבלה תופס שד, שם אותו בחור של השן שלו. שתבין על מה מדבר, זה משהו מטורף. וזה יצירה שלך. היה רשות לאדם לראות שדים, הוא היה מת. אם אדם היה רואה מלאך חבלה, או, זה כבר סיפור אחר לגמרי. דוד המלך היה חזק, חזק. דוד המלך לא פחד מכלום. גם את הארי, גם את הדוב יקרב דרך. דוד המלך כיסא אחריה עם גורים ודוב עם גורים, והוציא להם מהפה, את הטרף. אתם יודעים מה זה אריה? אנחנו מדברים על אריה, אריה, כן. חושבים שאריה זה אריה מהמקולת. אתה יודע מי זה אריה? אני אספר לכם סיפור שקרה לי שלשום. שמעו סיפור. זה דברים שפעמים עושים לי כזה הרגשה אילאית. אני אספר לכם עוד משהו. שלשום, יום שלישי, היה לי שיעור ביהוד. אני בדרך כלל ביום שלישי וחמישי לא עושה חופות, השבוע נפל לי גם שלישי גם חמישי חופה. אז האנשים שהייתי חייב לעשות להם, הלכתי, עשיתי חופה, זה שכנים שלי, התחתנו ביניהם שני אנשים שאני מכיר ואני חייב לעשות להם חופה. הלכתי לעשות להם חופה, אמרתי, חבר'ה, אני יש לי שיעור ביהוד, אני בא, עושה חופה, עף. חופה בזמן, רב, על תשע גג. חופה. לא משנה שזה קצת נמשך. עשיתי את החופה, יצאתי, הלכתי ליהוד, במהירות הגעתי ליהוד רבע לעשר אחרי הזמן, בינתיים ראו שאני לא מגיע, אני עשו ערבית במקום אחרי השיעור, לפני השיעור, איך שהגעתי עם סיימו ערבית, נתתי שיעור. סיימתי את השיעור, היה לי בחזרה באותו מקום, ממול, היה לי בר מצווה. סיימתי את הבר מצווה, אני יוצא החוצה לחנייה, אולם 58. אני יוצא לחנייה, היה אולם קטן שאנחנו היינו שם חרדים, ולידו היה, אמרו לי, הרב פה נמצא ליאו נרקיס. אנשים רצו להרשים אותי. אני לא מבין. אוקיי, ליאור נרקיס, מה זה אומר? תגיד לו שאם הוא רוצה שיבוא יראה אותי. ליאור נרקיס, חזק וברוך, ושושנה חבצלת. מעניין אותי איך קוראים לו. חזק וברוך, נו, ומה זה אומר? גדול הדור. ליאור נרקיס, בסדר. מעניין את הסבתא שלי. יצאתי החוצה, אז אתה עובר מהאולם שלך, אתה יוצא החוצה, ואז אומר, עולם הגדול, איפה שנמצא חכם ליאור נרקיס. רבותיי, אני פתאום רואה. קודם כל, כולם מעושנים. דג מעושן. וכולם אחרי
שעשו דם, צפרדע, עקינים, ערוב, דבר, כל הכוסות, ואנשים רצים, בצרחות. יש קטטה בחוץ בחנייה, עכשיו אני רוצה לצאת עם האוטו. רבותיי, פחד אמים. פחדתי שזה לא ייגמר בדם. אנשים רצים, אני אקרא אותו, ונשים רצות, בא לי שמה. שזה הולכים לחתונה. מה, בהתחלה חתונה וחוזרים להלוויה. זה כאילו התקן. כך צריך להיראות עולם. אני רוצה לומר לכם. פעמים בודדות קרה לי דבר כזה, אני חושב שזה הרגעים הכי, אני חושב שזה היה הרגע הכי הכי שהרגשתי בחיים שלי. לא יודע, הודעה כזאת גדולה לשם שאני לא נמצא במקום הזה. נזכרתי בשיעור, נזכרתי בפנים של האנשים, נזכרתי באווירה של השיעור, ואני מנסה להשוות, ואני אומר, ריבונו של עולם, שלא שם את החלקים עם יושבי קרנות, איזה כיף לי שאני לא שם, איזה מסכנים אלה, איזה חיים יש להם, נשים כולם ערומות, כולם עושנים, כולם עצבים, כל אחד עם פוזה, שומע כללות, יא בן, והוא תופס טוב, אל תיגע בי, ברוך השם, שיהיו שם כמה חבר'ה גברים כאלה שידעו קצת להרגיע את העניינים והתחילו להפריד ואמרו תעזוב וזה, יאללה כולם תחזרו לעולה. השאלה, תהי לחזור הביתה, שמרחב, צילני נם יד אחי ויד עשיו, פחדתי, אני אומר לכם את האמת. מה אני רוצה לספר לכם? זה מה שקרה לי השבוע, שלשום, לא אתמול, זה היה אתמול בצהריים, אני חושב אתמול בצהריים, כן. צלצל, אני יושב במשרד, אוכל ארוחת צהריים, מסיים את הארוחה, הרב, מישהו רוצה אותך בטלפון, הלו? שלום כבוד הרב, שמי זה וזה, אז שלום עליכם, אני נהג מסעית, שלום עליך נהג מסעית, כן, כבוד הרב, אני רוצה להגיד לך תודה רבה, שלא כן, אני אשמור אותך מה, אני שומע את השיעורים שלך, אני רוצה להגיד לך, אני שומעתי מלא רבנים בחיים שלי, לא חס ושלום, אני אוהב את כולם, כולם, אבל אתה, לא יודע, אתה, יש לך חרב כזאת שאתה נכנס לבן אדם בקישקים, סובב לו אותה ומוציא, מוציא חתיכות, קראת אותי, אני רוצה לספר לך משהו. אומר לי, אני פרא אדם, יש לי מידות רעות, אני גאוות, הוא תחיל לבנות לי, מעשה לי את כל הוידוי של רבנו ניסים. אני כזה, ואני כזה, ואני אהבל, ואני משוגע, ואני פרא אדם, ואני עצבני. מה הוא לא מנה לי שם? אמרתי, הוא יצא ידי חובה וידוי לפני חכם בטוח. הוא התוודה. והוא אומר לי ככה, הרב, אני הייתי בטיול בקניה. תקשיבו טוב, קניה זה מקום של קושים. עליתי עם כמה קושים בני שבט שהם מכירים את המדבר, את הג'ונגל, כמו כף היד שלהם. הם מכירים את המנהגים של החיות, של הפילים, של הקופים, של השימפנזים, של הנמרים ושל האריות. אומר לי הרב, שם אותי בתוך כלוב מאחורה כמו נגררת, אנחנו נמצאים שם ביחד איתם, אוטו נוסע, נוסעים, רואים כל מיני בעלי חיים, פתאום הגענו לגדר אריות והם עוצרים. הם פותחים את כל את כל הגדרות שיש לנו מהם, זה, ואנחנו מסתכלים. עדר, הוא אומר לי הרב, 4 זכרים, איזה 10 נקבות, ואני שומע את האריות, בואו, בואו, לא כזה מבין. אומר לי הרב, פתאום הייתה שאגה, היה העדר, הגבר הדומיננטי של החבורה, כאילו בעל הבית שם, אריה עם רעמה שחורה, פתאום הוא נתן שאגה, הרב, אני בן אדם שלא פחד מכלום, באמא שלי, באמא שלי כבוד הרב, לא מפחד אפילו מחמתי, לא מפחד מכלום. הרב, הוא הביא שאגה, הרב, קפאתי, הרגשתי שהלב לא זז, כל האיברים עצרו, אתה יודע איזה פחד? הוא אומר, פתאום אני שומע את בני השבט צועקים, בולו, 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 מה זה? יעני, הם רומזים שסכנה, התחילו לסגור את כל הגדרות, האריה מתקרב, הוא אומר, היית צריך לראות, אתה מבין מהם איזה סכנה הייתה. אומר האריה, עוד מעט היה נותן אחד, אם היינו פתוחים, היה קורא את כולם. אומר, אתה יודע איזה שאגה? אומר לי הרב, אני עוד כל פעם נזכר בשאגה הזאת, אני מזדעזע. אני רוצה להגיד לך, אם אחד שמעתי דיסק שלך, זה הרגשתי בדיוק כמו אותה שאגה של האריה הזה. באמא שלי, כבוד הרב, אותו דבר. אני הייתי כפו. אמרתי, השתבח שמו לעד, ברוך השם, זכיתי להיות אריה, יפה. אבל אני רוצה לומר לכם, רבותיי, תדעו לכם, אנחנו, הוא אומר לי הרב, אתה לא יודע, אתה לא יודע מה אתה עושה, אני משוכנע שאתה לא יודע מה אתה עושה, אתה בטח נמצא בשיעורים, אתה לא יודע, אתה לא יודע כמה נהגי מסעיות כמוני שמעו אותך, הרב אני התחלתי לשמור שבת, להניח תפילין, הרב זה לא הגיוני, אני לא הייתי עושה את זה בחיים, אומר לי אני בן אדם גאוותן, משוגע, דפוק, אני מתקן מידות, אני משפר את עצמי, אני מבקש סליחה, הוא אומר לי הרב אתה לא מאמין,
אין מצב שזה יקרה, הרב, ירדו השמיים לארץ, אני לא אעשה את זה. אומר לי, יום אחד אתה מדבר, אומר לו, מה שאתה מדבר, נכנסי תוך הבטן. מה אתה עושה שם? אמר לי, אתה אמרת, פורים להביא מתנה, משלוח מנות, למי שאתה אוהב, זה לא חוכמה, תן למישהו שאתה שונא. וואלה, יש לי שכנה, הרב, לא שונא אותה, בא לי תגן אותה. אני אומר לך את האמת, אם היה לי מנגל טוב, הייתי מתגן אותה. פתאום אני בא לשתן, אומר לה, שמעתי את הרב, בא לי להביא לשכנה, משלוח מנות. שאתה אומרת לו, תגיד לי, מה אתה באמת רציני? אתה תביא למשלוח מנות, אתה עם ההוט שלך, עם הפרצוף שלך, אתה שונא אותה. אבל הרב אמר, אני מתבטל. אומר, הלכתי, קניתי וחד משלוח מנות, אבל עדיין יש לי מלא גאווה, איך אני אדפוק לה בדלת? אומר, הלכתי עם מסכה בשביל הגאווה. שהיא לא תדע מי זה. תקשיבו טוב. אני דופק בדלת. אומר לכם, אני יושב בצהריים ואני ככה כמו רשת. אני דופק בדלת. היא פתחת את הדלת, וככה חצי מסכה הייתה עליי והיא קלטה מי זה. אומר לי, הרב, היא התחילה לבכות. אתה לא מבין איזה בחיות. אתה לא מבין איזה תודה, איזה... הוא אומר, מאז אתה לא יודע איזה קשר יש בינינו. באתי לשתי, אמרתי לה, תגידי לי, מאיפה הרבנים יודעים את כל זה? אומר הרב, אני גאוותן, אני לא הייתי עושה את זה בחיים. אתה הצלחת לעשות אותי עוד שמה נשמה. אתה כבר עוד מעט תתן לי להרגיש שאני קוסם. זה לא קשור אליי, זה התורה שאני מביא אליך. התורה שלנו דרך דרכי נועם, חומר תיבודי השלום. זה מה יש בתוך התורה שלנו. חומר, חומר... שלנו שהוא חומר גופני, חומר שהוא חומר גס, שנקרא גשמי, הופך להיות רוחני. התורה מזככת את גופו של האדם והופכת אותו להיות קדוש. לא רק הנשמה. כשאני קורא על בלעם, ואני אומר לאן יכל להגיע האיש הזה, ומה הוא עשה עם זה בסוף, ומה הוא איבד, אני שואל את עצמי אם אנחנו לא דומים לו. כמה אנחנו קיבלנו נשמה, אתה צוחק על בלעם. אתה גם קיבלת נשמה גדולה וענקית. יותר מבלעם, מי זה בלעם? הוא גוי. אז היה מקבל גן עדן תחתון, הוא לא יכול להגיע לרמה של יהודי בחיים. אתה קיבלת נשמה גדולה ואתה צוחק על בלעם? על מה אתה צוחק עליו? על מה אני צוחק עליו? אני יותר טוב ממנו? האם אני באמת לקחתי את הכפפה הגדולה הזאת שנתן לי בעולם כדבר שקוראים לו נשמה? לקחת נשמה? ולהשתמש בה בשטויות של העולם הזה, רבותיי, זה בל תשחית. בשביל כזה דבר פעוט שזה עולם הזה, מעשים בהמיים, לא צריך להיוולד עם נשמה כל כך גדולה. זה כותב הרמח"ל, בשביל מה נברא את הבן אדם, היית נברא בהמה. היית נברא בהמה. לא הייתה לך אישה קבועה. חתנת איתה, היא כן רוצה ללכת, היא לא רוצה, היא רבה איתך. אין, מבחינתך כל הנשים באזור שלך, אם אתה חתול. ואם אתה תרנגול, כל התרנגולות בעדר שלך. היום אתה רוצה את הבלונדינית, מחר את האדומה, היום אתה רוצה את ההודית, ומחר אתה רוצה את האתיופית. אלא, הכל שלך אח שלי, בלי חופה, בלי קידושין, אין עבירה, אין כלום, סע. נולדים ילדים, אתה אומר לה, תחנקי איתם ביחד. אין לי עסק. לא קם בלילה ולא קם ביום, לא מכיר אותך ולא אותם. וגם האמא שלהם אחרי יומיים, כמה ימים שהיא רואה אותם גדולים, עוזבת אותם שילכו לעזאזל מצידה. אין קשר. אין שום בעל חיים שיושב שבעה על אמא שלו ולא על אבא שלו מצידו שיתמות גם הדודה שלו. אין קשר. כל אחד מאיתנו צריך להבין, רבותיי, להיברא אדם זה הדבר הכי גרוע שיש עלי אדמות. אין יותר גרוע מזה. אם לא ניצלת באמת את הנשמה שלך, אתה חתיכת בל תשחית. מסתכלים עליך בשמה ומלכים אומרים, הנה בבקשה, הנה בל תשחית. מה זה? בל תשחית. צער בעלי חיים דאורייתא. זה משוגע. מה הוא עשה? מטורף על כל המוח שלו. מה אתה עושה עם המתנה שקיבלת? ספר לי, אח שלי. הרי אתה תבכה על זה. רבותיי, אם היה לנו עיניים לראות, לא היה אחד שהיה מסוגל לחתור. עיניים לראות בחיים, לא היה דבר כזה. אין. אם היה לנו עיניים לראות באמת מה מטרת העולם, לראות את העולם הבא, לראות ביופיו של מלך ביופיו, תחזן עיניך אדם יזכה לחזות בזיו השכינה. וואי, וואי. בואי נה, אתה תגיד, בואי נה, אני הייתי מטורף. על מה שמתי את הדעת שלי? על מה בזבזתי את חיי? על מה? אוי, אדם אוהב להתווכח. אדם אוהב להתווכח. אדם אוהב להקשות קושיות. דיברנו על זה בשבוע שעבר. אדם אוהב לבלבל את השכל. לא מקובל עליי. מה פתאום? זה רבנים, זה סיפורים. אח שלי, עזוב את הכל. אתה איש. תשמור על המצוות שלך. תעזוב את השטויות של בני האדם. תדע לך. איך אומר הרמח"ל, תדע לך בשמיים לא יחשב איש גדול אלא למישהו רב המעשים. אתה יודע מה זה רב המעשים? כמה שיש לך יותר מעשים טובים, יותר מצוות, יותר תורה, יותר יראת שמיים,
יותר זיכוי רבים? יש לכם מושג, רבותיי? הנה, בבקשה, כזה בן אדם, נהג מסעית, קיבל סרטון אחד. תראה מה נהיה ממנו. יש לך מושג סרטון אחד שאתה מפיץ, מה אתה עושה עם זה? יש לך מושג סרטון אחד שאתה מפיץ, להבדיל להפך, סרטון אחד רע, שאתה מפיץ איזה חורבן אתה עושה. איי, היום בבוקר כמעט בכיתי, בצהריים באתי הביתה. בא אליי שכן, אומר לי, הרב, אני שומע את אשתו אומרת, תגיד לרב שיברך, אמרתי לו, מה קרה? הוא אומר לי, חברה של אשתי, נשואה עם בעל, חיים טוב, כמה שנים, בעלת תשובה. איזה מנוון אחד. החליט לשלוח לבעלה סרטונים שלפני שהיא חזרה בתשובה, מה היא עשתה? בעל שלה רוצה להתגרש ממנה. תראו איזה פיראי אדם יש בעולם הזה. למה אתה עושה את זה? אבל גם בעלה, אתה יודע שהיא בעלת תשובה. מה חשבת שהתחתנת עם מי? בסדר, אבל זה נורא והיום. תראו איזה אנשים רעים יש. סרטונים מפעם, היא עשתה תשובה על זה. תראו מה זה, המסכנה בוכה את הדם שלה. הוא שלח את התמונות לאבא שלה. אבא שלה קורא לה, אל תשאלו, מסכנה. מה אני איך כאן? איזה... אתם יודעים איזה עבירות אפשר לעשות עם הטלפון הזה? אתם יודעים כמה לשון הרע, רבותיי, לשון הרע שפעם אי אפשר היה לעשות. אתה יכול לדבר עם אחד, שתיים, אתה יכול לעשות היום שנייה אחת לשון הרע בכל העולם להשביט בן אדם. תגיד, אתה משוגע? אתה יודע מה אתה הולך לשלם על זה? אין לך מספיק לשלם בשביל זה. אני אומר לכם, אין אחד שיש לו מספיק לשלם בשביל זה. לא אדם ולא העור שלך ולא העצמות שלך לא יספיקו לרסק אותך על מה שעשית, שזלזלת וציירת בן אדם. אי אפשר לתאר את הצער, אי אפשר לתאר את זה. זה חושך, זה אדם משתתק, מסכן, הלך לו החיים. למה אתה עושה את זה? הפצה אחת בוואטסאפ, הפצה אחת תוכל לגרום לאדם היום להתאבד בשנייה. אתם יודעים כמה כאלה קרה? למה? הפצה של סרט אחד טוב. נותן למישהו עכשיו איזה סרטון חיזוק, פעם. נהג מסעית. ההוא נהג של, אני יודע מה, של זה שמסתובב המערבל של הבטון, ההוא נהג של מנופים, הוא נמצא בעגורן למעלה, שומע, וואלה, בא לו להרים את כל הגלובוס, בא לו להרים. רוצה להתחזק, רוצה לבלוע את העולם. תעשה דברים טובים, טיפש. כלי צמח, ההחזקה של הטלפון הזה זה רעל נורא והיום. אבל אתה בתוך זה, אתה טבוע בזה, אם תצליח לזרוק את זה, אשריך. אבל לפחות זה אצלך, תעשה עם זה משהו טוב. לפחות תהיה לך איזה תירוץ בעולם הבא, בראש העולם, זה קיטי תרפים, עם הנחש הקדמוני. סד? נו, בדיעבד, יאללה, עוד לא ישמעו אותך. אבל מה עשית? גם עם הנחש הזה, עשית לך, קיקשת את כל העולם כולו, אתה מטורף. שולח לאנשים סרסרטים של... עזוב, לא רק זה, שולח לאנשים סרטים של זימה וניוף. תגיד, אתה יודע מה אתה הולך לשלם על זה? אלוהים של אלה שונא זימה, בלעם ידע את הסוד הזה. הלו, גבר, שמור על עצמך. גברת, את הולכת ברחוב, תיזהרי. תיזהרי. מישהי סיפרה לי, אמרה לי, שבו הייתי באיזה שיעור, בא איזה בחורה חצופה וצועקת שמה. מה זה? מה אכפת לי מהרבנים האלה אומרים? אומרים שאני צריכה ללכת צנועה בגלל הגברים, שלא יקשלו, מה אכפת לי מהם? זה תשובה זה. זה נקרא, זה תשובה לענות כזו מילה? מה זה מאכפת לי מה? שאלת אותך שאלה, גברת. אני הולך ברחוב, ואני רואה בן אדם רעב מת, קמבודיה. אין לו מה לאכול, לא אכל שבוע. הוא כולו מצטמק ורע לו. אני בא לידו עם לאפה עם שואר, מה? תטען צינור. וואלה, איזה חריף, אבל טעים, חבל על הזמן, אחי. וואו, אני אומר לך, זה משהו, אתה לא אכלת כזה, אה? לא תקבל, תחנק, לא תקבל. מה אתם אומרים על אחד כזה? זה פרא אדם מושחת ברמות שאי אפשר לתאר. אנחנו, אני אומר לכם בוודאות, אני חותם על זה עם 10 אצבעות, אני בטוח במיליון אחוז ששום אישה אין לה מושג ולא חצי מושג ולא גם פרומיל של מושג, מה מתחולל במוחו של גבר. אני חותם על זה. דתי, חרדי, חילוני, אינדיאני. ומי שחושב שלחרדים אין יצר הרע, יצחיק את סבתא שלי. אני רוצה לומר לכם שלחרדים יש יצר הרע של העריות יותר מכל החילונים שאתם מכירים. אפילו אלה בתוך מצד הגאווה. מאיפה אני אומר את זה? לא אני, גמרא. אם אני הייתי אומר את זה, יכולים לזרוק עליי עגבניות. הגמרא מספרת במסכת סוכה. אביי היה הולך בדרך. ראה גבר ואישה. צעירים. הולכים בדרך, רבותיי, בתוך שביל יער. זה נקרא ייחוד. היא אומרת לו, לאן אתה הולך? הוא אומר לה, לאן אתה הולכת? יופי, את הולכת, בואי נלך ביחד. אמר אביי, אני אלך אחריהם ואציל אותם מעבירה. הם לא רואים אותו. הוא הולך ברחוק ורואה אותם הולכים ביחד, הולכים ביחד, הולכים ביחד. וואלה, מדברים, לא עושים כלום. הם מגיעים לצומת, אחרי תקופה, הרבה זמן, שעה, שעה וחצי. פתאום היא אומרת לו, טוב, אני פונה ימינה, אומר לה, אני שמאלה. אמרה לו, והוא אמר לה, צוותין בסימין ואורחין רחיקה. פירוש מילולי, הצוות שלנו היה מאוד נעים, אבל מה לעשות, הדרך שלנו רחוקה אחד מהשני, אז תודה רבה על הליווי, ביי ביי. מה? הוא לא מעמיד. המורה,
רואה מת, אומר לו, קום וקם. אומר, אני בטוח בזה. אני חוטא עם 10 אצבעות, שאם אני הייתי הולך איתה, אני הייתי חוטא. אביי, אני הייתי חוטא. איך הוא לא חטא? הלך לבית המדרש, נשען על הדלת ובוכה. בודו של עולם, איך זה יכול להיות? אני אפס! זה יותר גדול ממני! אני חיי מתים? איזה מתים? אולי אני יכול להעמיד חיים? מה הולך כאן? איך זה יכול להיות? שמרו מה הגמרא אומרת. אתה הוא סבא. יש לנו כלל, בדרך כלל בגמרא, אתה הוא סבא, זה אליהו הנביא. אמר לי, מה אמר לו? תדע לך, אל תהיה עצוב. אל תהיה עצוב, אין לו יצר רע כמו שלך. כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו, ובתלמידי חכמים נתפס ביותר בעוון זה. של מה? של עריות. אז מי שמדומיין וחושב שמי שרע ואין לו, אין לו בלבולים במוח, אם הוא לא ישמור על עצמו, הוא מדומיין הכי גדול בעולם. העיניים שלו, אם יהיו פתוחות, הוא יהיה הכי גרוע מכל העולם, תדעו לכם. אנשים לפעמים נבעלים, שמעו איזה רב, עשה ככה. לא תשמור על עצמך, תנצל את המעמד שלך, אתה תתחיל להתנסק עם נשים, אתה תהיה הזנאי הכי גדול בדור. מה זה שטויות האלה? מה, יש פה אפוטרופוס לעריות? אין לאף אחד. יש שמירה, כן, שמור על עצמך. רבותו, האישה לא מבינה לרגע, לרגע, למה האישה תמימה? למה היא תמימה? היא חושבת, הוא אוהב אותי, הוא נדלק עליי. לא נדלק על כלום, הוא רוצה עבירה. זה מה שהוא רוצה. הוא ראה אותך, הוא ראה אובייקט במי להתעסק, שהוא יגמור את הענה שלו, יתלך ביתה ואיפה אותך בדיוק כמו אמנון ותמר. רבותיי, להפסיק לבלבל את המוח. אישה שהולכת לא צנוע, זה אכזריות. חוץ מתורה, זה אכזריות. זה להתעלל באנשים ברחוב, מסכן, בחור, צעיר, בחור. מה את עושה? בשביל מה עשית את זה? למה? למה? אני מדבר עכשיו מבחינת בן אדם. למה להתעלל באנשים רעבים? למה? יש אחד, אין לו אישה, הוא לא נשוי, אין לו, הוא יחטא בגללך, הוא ילך הביתה, הוא פשוט יפגום. מי ישלם על זה? את והוא. הוא שלא שמר את עיניו, ואת שהכשלת אותו. שאנשים יפתחו את העיניים שלהם, יפסיקו לחיות בדמיונות. אני רוצה להודיע לכם, רבותיי נאמנה, בסוף מתים. מי שחולק עליי, כחולק על השכינה. דוד המלך אומר, מי גבר יחיה לו ולא ירא מוות. בסוף מתים. גם אנשים וגם נשים, כולם מתים בסוף. זה לא הבעיה אם מתים, הבעיה איך מתים. אוי לו למי שילך מכאן עם חבילות של עבירות וחבילות של מצבים שהוא יחטיא את הרבים. אוי לו. אוי לו, אוי לו ואוי לנפשו. אשרי אותו אדם שהפחתה ותיקן. אשרי מי שלא חטא, הוא גמרא בסוכה. ומי שחטא ישוב בתשובה. יש אחד שזקנותו כיפרה על ילדותו. ויש אחד שזקנותו באישה את ילדותו. ובצעירות שלו הצדיק, ושנייה זקן, נהיה מהבול. תפק לו המוח. אשרי מי שלא חטא, ומי שחטא יחזור בתשובה. נכון, חטא אתה, אוקיי. זה רק אומר שאתה בן אדם. לא נבלתי. אני נבל מאדם שרואה שהוא חוטא ולא אכפת לו להמשיך להישאר בדרך העקומה הזאת. בואו נתעורר. יש פיתויים. קשה. יש דברים יפים בעולם הזה. מושכים מאוד. נשים, אוכל טוב, כל כסף, זהב, גנבות, כסף קל. הלו, אח שלי, תזכור טוב. זה עובר. זה עובר. זה חלף. אתה תהנה, זה זמן, זה רגעי. בסוף מגיעים לנצח מול שוקת שבורה. שלא נסע לשב נפשי. יכולת להיות גדול הדור, יגידו לך זכר צדיק קדוש לברכה, ויכול להיות שיגידו עליך שם רשעים מרכב, שרי. יש עגבניות שרי? אתם יודעים? יש כאלה יהיו עגבניית שרי אחרי שיהיה מותו. מה זה? שם רשעים מרכב, שרי, מדרום. תהיה את עגבניית תמר, צדיק תמר יפרח. תהיה כמו שצריך, תצליח, רק אז תצליח, ברור עולם יהיה איתנו. תזכה אותנו לתשובה שלמה, שבאמת נזכה להיות עבדים נאמנים לשם יתברך, שזקנותנו לתבש את ילדותנו, שנזכה באמת לעבוד את השם בהמה ויראה, אמן כן יהי רצון. רבותיי, מי זוכה בפתיחת ההיכל? פתיחת ההיכל, מי זוכה? חמישים. שכרת לך קניינים טובים. 100 פעם ראשונה. אתה אחרי שלא באת כל כך הרבה זמן, אתה צריך להגיד 10,000. מה, 100? 100 פעם ראשונה, 100 פעם שנייה. ישראל, כולם מכירים את השם שלך עכשיו. זהו, ישראל הגיע היום לשיעור אחרי זמן שהוא לא הגיע, ואני מאיים עליו שאם הוא לא מגיע עוד פעם אחת, חסר אחד ביום חמישי אחד, יש לך עסק איתי. שמעת, אתה ואני, אני דף תגר, דף אותו שלך חונה, יש לי אנשים, אמתי מקסים, ניר בלק, נרגע. יש לנו רבותיי פה את הציציות, תן לי רגע ציצית אחת, שאול.
יש לנו פה את הציציות, אני רוצה לומר לכם עוד פעם, רבותיי, זו זכות גדולה, באמת, זו זכות גדולה ועצומה. יש אנשים שהולכים בלי ציצית ומפחדים ללכת עם ציצית, ואם שכבר הולך עם ציצית, הולך עם ציצית בד, תדעו לכם רבותיי, בד, ציצית בד או ציצית צמר, זה כמו שמיים וארץ. זה כמו מישהו שגר בתוך הומלס, בתוך פחון, ומישהו שעכשיו גר בתוך טירה מפוארת. רבותיי, זה דאורייתא, לכו לעלמא, אין למעלה מזה. והמיוחד שבזה, בציצית הזאת, קודם כל זה גופייה ציצית, ודבר שני, שזה בד, צמר, אבל לא חם ולא מגרד בגוף, ותיגעו בו, תראו מה זה כיף על הגוף, וכל אחד יכול, צמר, אין דברים כאלה, מי שרוצה יכול לזכות אצל רבי שמואל, זכות גדולה בעצומה, באמת אני, בזמן האחרון אנחנו עובדים עם זה, ואנחנו רואים אנשים שמסכנים הולכים בלי ציצית, לא חרם, קחו ציציות ויזכו.